לכבד. מה לכבד? מי את רוצה לכבד? אני רוצה שיכבדו אותי. אז אל תגידי לכבד, תגידי לקבל כבוד. לקבל כבוד. מבינה את ההבדל? למה אם לא להגיד אני רוצה שיכבדו אותי? זאת אומרת, אני רוצה לכבד. מה זה לכבד? כאילו לתת כבוד. אוקיי. מה את רוצה? שמי יכבד אותך? שהיא יכבד אותך? זה דוגמה, הבת שלי, כן. היא לא רוצה. מה את עושים? פה הבעיה. נכון, נכון. מה את מציעה? אני מציע שאת מתה, תעשי פתק. פעם באה שאת באה, תדעי מה לבחור. אוקיי, ופרקטית. זה פרקטית. את רוצה מישהו שיכין לך את הפתק? אני יכולה להכין אותו לעצמי. אתה בואי נדבר על זה, יאללה. למה את רוצה שיכבדו אותך? למה אני רוצה שיכבדו אותי? למה? מה זה ייתן לך? זה ייתן לי שקט ושלווה. אז מה את רוצה? שקט ושלווה. אז למה את רוצה שיכבדו אותך? אוקיי. זה מה בבעלת המוח, תגידי, אני רוצה שקט ושלווה. שקט ושלווה. אז מה את רוצה? יש פה עניין יותר מורכב. יש פה עניין שבעצם אני מרגישה, אני חושבת, אוקיי? שבעצם עשיתי הרבה למען. ולא מחבר אותך. יפה, ובעצם כאילו זה לא מסתנחרם. אז מה? אז מה? מה זה זרק? לא, אז מה? אז אני חווה סבל. למה? כי בעצם כאילו נתתי יותר מאשר אני מקבלת. אז מה? אין... הבנתי, אז מה? לא הבנתי מה הבעיה בזה. הבעיה בזה שזה לא... זה לא הדדי. אז מה? אני לא מבין מה הבעיה בזה. מה הבעיה בזה? את מרגישה כאילו כפיות טובה כלפייך, שאת כאילו נותנת ואפילו נתת המון ואת עצמך ונתנו לך הפוך. בדיוק. אז מה? לא הבנתי מה הבעיה בזה. הבעיה להכיל את ה... למה? מה הבעיה בזה? אבל מה הבעיה בזה? הבעיה היא ברגש, זאת אומרת זה כאב, כאב נפשי. למה? כי אני לא מבינה את הסיבה שזה קורה. זאת אומרת... אבל מה הבעיה? רגע, את מבינה למה... אם היית מבינה את הסיבה... תסתכלי, יש שם על הקיר לכלוך. זה מציק לך? לא. מבינה את הסיבה? כן. מה הסיבה? כילוף. מה הסיבה? הסיבה שזה ככה נראה, כי לא צבעתי את זה. ומה הסיבה שלא צבעת את זה? כי אין לי כסף, כאילו. ומה הסיבה שאין לך כסף? כי אני לא רוצה להתאמץ. ומה הסיבה שאת לא רוצה להתאמץ? כי ככה נוח. ומה הסיבה שככה נוח? כי אני רוצה... ומה הסיבה שככה את רוצה? כי זה הרצון שלי. למה זה הרצון שלך? אז את לא יודעת מה הסיבה. נכון. אז מה הסיבה שיש פה קיר ככה? אין סיבה. אין סיבה או אין סיבה? אין סיבה, אבל זה לא מפריע. מה זה אין סיבה? אוקיי. אבל את אמרת שזה בגלל שיש כאילו. נכון, לא ראיתי. מה שאני בא להגיד, מה שמשנה לך, זה למה את מבינה מה הסיבה או לא הסיבה. יש בחוץ, כמה דיירים זה בניין? 30 יפה. את מבינה למה יש 30 ולא 40? יכול להיות גם 40? זה מפריע לך שיש 30 ולא 40? לא. ואת יודעת מה הסיבה שיש 30 ולא 32? לא, אבל אני לא מתעסקת עם זה, כי זה לא מעניין. זאת אומרת, אז מה אכפת לך אם את מבינה מה הסיבה או לא מבינה מה הסיבה? מה מציק לך? את נותנת למישהו משקיעה בו, ואז הוא לוקח ויורק עלייך. בדיוק. נוגע לסוכריות, הוא לוקח... זה רק על היוונים. כן. לא, את הסוכריות עצמה. תשקול. יותר כאן, זה הסוכרות שנתת לו בפנים. מביאה לו הוגה בפנים, חזרה. אני שואל, מה הבעיה? מרגישה מושפלת. מה, למה, מה? באמת את מושפלת? כאילו מרגישה את המקום הזה של העבד, של העבדות. בעצם כאילו עשיתי משהו עם סיבה וקיבלתי בלי סיבה. מה? כאילו פעלתי עם סיבה. יש לי שאלה, שמישהו נגיד... מקלל אותך, את חושבת שזה בלי סיבה, זה עם סיבה. כסית לא רע, מה זה למה? את לא יודעת מה הסיבה? בחוויה שלי עשיתי טוב. אבל הוא חושב שעשית לא רע. נכון. לא, אז יש סיבה. יש סיבה מבחינת, כן. לא. אז זה כאילו שני כוחות שפשוט לא מסתדרים. זה הסבל שלי. מה הבעיה שלך לא הבנתי? אז אני אומרת לך. אז עוד פעם, מה התחלה? אוקיי. אני חווה כאילו נתינה, חווה נתינה, ומקבלת חזרה סבל. מה הבעיה בזה? להכיל את זה. אבל למה שאת צריכה להכיל את זה מלכתחילה? מה הבעיה? את מסוגלת להכיל את זה ששטיח עומד עקום? את מסוגלת להכיל את זה ששטיח עומד עקום? מסוגלת? כן.
כן. איך את מסוגלת להכיל את זה? זה לא מפריע לי. ולמה זה מפריע לך השני? כי בשני, כי יש לי שם רצון. יש לי שם רצון. את מבינה למה השטיח עומד לקום ולישר? מה הסיבה שהוא לא עומד לשם? ברגע זה? כן, מה הסיבה? ככה הוא נח. זה, אז הנה, זה, ככה זה. נתת טוב, עשו לך. מה מפריע לך בזה? כן, אבל את זה אני יכולה לשנות. אני משנה את הכיוון. נגיד, זה מפריע לי, אני אשנה אותו, יהיה שם. ואם את לא יכולה לשנות את זה? ואת התדר הזה, ברגע שאני לא יכולה לשנות, כאילו, החוויה שלי שאני לא יכולה לשנות את זה. לטובתי כביכול. פה אני, אם זה מפריע לי, אני אשנה את זה לטובתי. אז למה את לא משנה את זה? כי זה לא מפריע לי. כשזה מפריע לי, אני אשנה. אבל למה זה לא מפריע לך? גם את זה, כל דבר את יכולה לשנות. אז זהו. נגיד שמישהו לא מכבד אותך. כן. אדם יכולה לשנות. את צריכה לגרום לא לאהוב אותך, להיות יותר נחמדה, יותר סבלנית, את זה, אז הוא יכבד אותך. אבל אם אתה עושה את המקסימום. אתה אף פעם לא עושה את המקסימום. אתה חופש גם, אני חופש. אבל זאת לא האמת. את לא עושה את המקסימום שלי. את לא עושה את המקסימום, זאת לא האמת. למה? נגיד אני עושה את המקסימום, בחוויה שלי עשיתי את המקסימום. אל תעשי את זה אישי. את אף פעם לא עושה את המקסימום, כי את יכולה להיות יותר נחמדה. את 100% נחמדה, את לא יכולה להיות טיפה יותר נחמדה? כן, אני יכולה. לא. את לא עשית את המקסימום. אז לא. מה אתה טוען שברגע שאני אעשה את המקסימום? אני לא טוען כלום. את אמרת שאת רוצה שיחבלו אותך. כן. אני לא הבנתי למה עדיין. אז אמרתי לך, כי יש לי רצון. יש לי רצון כזה. בגלל ה... סתם רצון. לא סתם רצון. לא. יש לי רצון כזה בגלל החוויה שלי של נתינה. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. נתינה, נתינה, תקשיבי. אם מרביצים לך, את אומרת זה כואב לי. אבל אם מקללים אותך, מה אכפת לך? מה זה מפריע לך? כאילו, מה זה משנה, מכבדים אותך או לא מכבדים אותך? כאילו, מה זה מציק לך? זה עושה לי רע, זה קודם כל, פיזית. פיזית? פיזית. אתה באוזניים. אין כבר רצינות. יכול להיות זה בדור כמו כאב, זה כאב פיזי, וזה כאב נפשי. נכון, אבל לא ברור, אבל כאב נפשי הגיוני שהוא ענווה רק מכאב פיזי. כאילו הגיוני שיהיה לך כאב נפשי בגלל שאתה מדוכא מזה שיש לך כאב פיזי. אבל אם לא מכבדים אותך, בשביל מה את צריכה כבוד? מה את משוגעת? מה אכפת לך? מה חושבים עליך? אני חושב מה אכפת לך, ואם זה בן אדם שאוהב אותו, בטח שלא יהיה להם לקבל את זה שהוא לא אהב אותו וחזרה. שמה? אם אתה אוהב בן אדם, אתה אוהב עכשיו מישהי. כן. ואתה אוהב אותה ונותן את כל הלב, ואם מחזירה לך רק אתך אותה, אתה עושה לא יגע בך? אם אתה אוהב אותה, אז זה לא יגע בך. זה לא יגע של אהבה, אבל זה פוגע כי אתה נותן ואתה לא מקבל כלום. נגיד שאתה נותנת למישהו והוא פוגע בך בחזרה. אז אני יורקת עליו והולכת. יפה, אז זה לא פוגע בך. אבל פה אני לא יכולה לדעת, פה מדובר על משל סתם, ואימא ובאת. תראי, כדי להיפגע ממישהו, את צריכה לאהוב אותו. אם את לא אוהבת אותו, אז את גם לא נפגעת ממנו, נכון? עכשיו, אם הוא פוגע בך, אז אל תאהבי אותו וזהו. בטח אני יכולה לשלוט בזה. טוב, עכשיו את לא אוהבת אותו. את אוהבת אותו. אבל מה זה נראה לך? אם הייתי מחליטה, אז הייתי בוחרת את מי לא ואת מי לא. תראי, אם את אוהבת את הבן אדם, אם את אוהבת את הבן אדם, אז תקבלי זה שהוא פוגע בך. מה זה תקבלי זה? זה לא נעים לי. הייתי רוצה שזה יהיה אחרת. אבל למה זה לא נעים לך? מה זה למה? לך יהיה נעים? אם זה מחוץ לגוף, לא מפריע לי. מבחינתי מה שאת רוצה. שיצעקו, יקללו, לא, זה לא משנה לי. בבית חרות, מבחינתי זה עשו מה שרוצים. אבל זה לא סתם בעיני הרחוב. סתם שמדובר בבן אדם שאתה מאוד מאוד אוהב אותו ואתה נותן הכל בשביל. אהבה זה טוב כשזה עושה לך טוב. אבל אם זה עושה לך רע, אז זה לא טוב. אבל אם לא מדובר בזוגיות, מדובר במשהו שתמיד יישאר. נכון, זה גם... אבל אתה לא חייב לך את הזוגיות. אני מותחת את הרגליים והולכת, אבל לא מדובר בזוגיות. נו, אז עוד יותר פשוט, אז מה הבעיה? מה עוד יותר פשוט? אני מחליטה אם היה זה או אם את לא היינו שלי. לא, אבל את לא חייבת לאהוב אותה. את לא חייבת להיפגע ממנה, אז מה אם היא אמרה לך משהו? מה קרה? מה זה קרה? אבל אתה לא מחליט את זה. זה כמו שאתה לא מחליט לאהוב, אתה לא בא... מה את חושבת שאתה לא מחליט את זה? לא. אתה מחליט את מי לא ואת מי לא? זה בא לבד, זה רגשות, אתה לא שולט בזה. את בטוחה בזה? בטוחה במיליון אחוז. אוקיי. את חושבת שאפשר לשנות את זה? לא. אז מה השאלה? איזה שאלה? אם אי אפשר לשנות את זה. נולד אלוהים חדש ששינה את העולם ולא ידעתי? מה? נולד אלוהים חדש ששינה את העולם ולא ידעתי? לא, את אלוהים. זה את. מה השאלה בעצם? היא רוצה לשנות את המציאות, זאת אומרת שהיא חושבת שהיא יכולה לשנות את זה. אם היא בטוחה שהיא לא יכולה לשנות את זה, אז מה היא שואלת? היא לא שואלת, היא רק אומרת שזה פוגע בה.
אני רוצה לשנות... לא, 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 אני לא סיפרה סיפור. זה לא שהיא אומרת, הנה, קיר, וזה פוגע בי. היא לא סיפרה סיפור, היא אמרה את זה כתלונה, היא רוצה לשנות את זה. זאת אומרת שהיא חושבת שהיא יכולה לשנות את זה. לא אומרת שהיא חושבת, יכול להיות שהיא רוצה והיא לא חושבת. בואי תשאלי אותה, בואי נשאל אותה. רגע, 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 את חושבת שאתה יכולה לשנות את זה? אני לבה, יכולה להגיד לי שלא. אז אני אגיד, אז מה את רוצה ממני? אם את לא יכולה לשנות, אז מה את רוצה? אני חושבת שאני יכולה לשנות את זה. זאת הסיבה שאני שואלת, כי אני חושבת שאני יכולה לשנות את זה. אני אגיד לבה, שתגיד שהיא לא יכולה לשנות את זה. אם היא תגיד שהיא לא יכולה לשנות את זה, נגיד לה, אז אם את לא יכולה לשנות את זה, אז מה את רוצה? תקבלי את זה, זה החיים. אבל היא אומרת, לא, אני יכולה לשנות את זה. אני אומרת, שאני את זה. רק את האלה. תחליטי, את יכולה לשנות או לא יכולה לשנות? אני חושבת שאני יכולה רק... מה הבעיה? מה אני צריכה לעשות? מה הבעיה? מה התחלה? אני חווה חוויה... את הולכת סחור סחור. כי נגיד שאת נותנת למישהו משהו והוא יורק עלייך. כן. מה שמציק לך... זה לא זה שהוא ירק עלייך, ולא זה שנתת לו משהו ורק, אני מציג לך משהו אחר. זהו, לא, לא... אז תמציא אותו. הנה, נתחקר עד שתוציא את האמת. אז אמרתי שאני לא יודעת מה הסיבה. קחי לדוגמה את אלוהים, נגיד שהוא בורא מישהו, ומישהו זה אומר לו, אני לא מאמין בך. את פוגע בו? לא. אולי כן. אולי כן. אבל בואי נניח שלא. יותר פשוט להגיד ש... אני לא יודעת, לא דיברתי איתו, אני לא יודעת. אולי דיברת, אבל את לא זוכרת. יכול להיות גם. אולי. מה? מה ההתחלה? מה הבעיה? הבעיה היא שאני חושבת... אתה חושב שיכבדו אותך? לא מכבדים אותך. אוקיי, זה המצב. מה את רוצה לעשות? לדעת איך... לדעת... להבין... איך לגרום לאנשים לכבד אותך? מה את רוצה, שיכבדו אותך? את צריכה לכבד אותם. תכבדי אותם, יכבדו אותך. אז זה העניין, שהתחושה שלי שאני מכבדת. אז את לא מכבדת מספיק. אז מה אתה אומר בעצם? שלשנות... הם לא חושבים שאת מכבדת אותם כמו שהם רוצים. יש משפט שאומר, רצונו של אדם זה כבודו. יכול להיות שאת מכבדת אותם, אבל לא איך שהם רוצים שאת תכבדי אותם. את מכבדת אותם בדרכך שלך. לא, הם רוצים שתכבדי אותם בדרכם שלהם. מבינה את הבדל? ואם אני לא, אם אני חובה שאני לא יכולה, אז בעצם אני... אבל זה המצב. יש לך 6 אצבעות. את יכולה להיות לשני מקומות בו זמנית? לא. איך את מתמודדת עם זה? מקבלת את זה. יפה, אז זה מצב, אז אם את לא יכולה, אז את לא יכולה, אז זה בשאלה. אז מה ש... זאת אומרת, אז מה שאתה אומר זה בעצם פשוט להתבטל בעצם. לעשות את... רצונו של האדם, כרצונו, לא כרצונך, כרצונו. זאת האמת. תראי, גם אלה שלא מכבדים אותך, אני מניח שאם אני אשאל אותם, אגידו, אנחנו מכבדים אותה. את תגידי, לא, אבל הם מכבדים אותי, אני רוצה שיכבדו אותי אחרת. אבל גם אני אשאל אותם, נגיד היא לא מכבדת אותם, אני לא רוצה שיכבדו אותי אחרת. כל אחד רוצה שיכבדו אותו איך שהוא רוצה. מה את מציעה לעשות? אז מה את אומרת? אז יש לי אפשרות או לקבל את זה כך, ולהניח למצב, ולהבין אותו, ואז בעצם יש הקלה. או בעצם לעשות את רצונו של אותו אדם. כרצונו. כרצונו, או פשוט... ושהוא יחשב שזה כרצונו, לא שאת חושבת. שהוא צריך להיות משורה שזה כרצונו, אבל הוא יחבר אותך. כן, או להיות בחוויה של אין הבדל בין אם הוא מכבד אותי או לא מכבד אותי, לא להתייחס לזה ואז אין הבדל. הבנו את זה, מסובך, פשוט. עכשיו ביררת... קשר לזה? כן, אני מציע לגמרי שתברר את העניין הזה, בלי שיותר לעומק. איזה עניין? של הכבוד. תראה, ברגע שזה לא יעבור לה, אני אצטרך לברר את זה מחדש.